קדש ורחץ, כרפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצא, מרור כורך, שולחן עורך, צפון ברך, הלל נרצה. שמו חידוש יפה. וזה נסיים. החידוש הזה מוקדש לכל מי שיש לו יד בזיכוי ערבים. זה מה שעובר על בעל תשובה, שימו לב. קדש! מה זה קדש? קדש, אומר הקדוש ברוך הוא, לך תתקדש, לך לשיעור תורה. תתחיל להתקדש. ספיק. ספיק. די. מיד שלך לשיעור תורה, מה שאומרים לו? ראית? מה זה שיעור תורה? ראית מה זה קדושה? מיד, לך לאן? רחץ. רחץ, לך למקווה. לך תטבול, לך, חלס, תטבול, תהיה יהודי, חלס. לך תהיה יהודי. מה זה קרפס? אתה רוצה להיות יהודי אמיתי אחרי המקווה? מהר, מהר. קרפס אמרנו, אותיות הפוכות, ספריך. לך תלמד ספרים. לך תתחיל ללמוד ספרים. זהו, למדת שיעור, היית בשיעור? רחצת, היית במקווה? לך תתחיל ללמוד ספרים, תפתח ספרים. מיד אחרי זה יחץ. מה זה יחץ? אומרת הגמרא, תהפוך את האותיות יחץ, צח, יא. תהיה צח לקדוש ברוך הוא. תהיה עם מוח צלול, צח. תהיה עם הקדוש ברוך הוא. אחרי שצח, יא, מיד מה כתוב לך? מגיד. מה זה מגיד? תתחיל לדבר גם אתה תורה. תתחיל להגיד לאנשים, בואו לשיעור, בואו לשיעור, בואו תשמע שיעור, בואו יש להגיד לך איזה משהו יפה. ישר מגיד. אחרי המגיד, רחצה. מה זה רחצה עכשיו, הרחצה הזאת? מה זה הרחצה הזאת, מי יודע? אף אחד לא יודע? לא, מקווה כבר טבל. אומרת הגמרא, רחצה הזאת, כתוב מקודם רוחץ. פה כתוב רחצה. מה זה רחצה? צרחה. תתחיל לצרוח לקדוש ברוך הוא. תתחיל לדבר אליו. למה? התחלת להגיד, התחלת לדבר. עכשיו יבוא לך כל היצר הרע. פתאום נהיה צדיק, תתחיל להחזיר בתשובה, אלא זה. יבוא יצר הרע, מה תעשה? ישר תצרח, אבא, תציל אותי. ואז מיד מוציא. מה זה מוציא? אומר הקדוש ברוך הוא, מוציא מעצמו ברחצה, בזעקה, את כל הלכלוך. את כל הרע. צועק. מה אמרנו העורב? העורב אותיות. לא! מה אנחנו עושים? ביאור! ביאור, אותיות, עורב! מה מבארים? את החמץ! מה עורב עושה? צועק! בשביל הוא צועק, מה הוא מוציא מהפה? רע, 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 את כל הרע! תוציא את הרע ממך! אחרי מוציא, מצא... אומר המצא, מלשון מצא. המצא זה דבר הקשר. מה זה הקשר בעולם? זה מצא את הקדוש ברוך הוא. מצאת אותי. אחרי שמצאת אותי, אומר, מה אני רוצה שתעשה? מרור. מה זה מרור? תוציא את המר שבך, תוציא את המר אצל אחרים. מצאת אותי? זה רוצאת? יש אנשים, יש להם מרור. לך תוציא גם אתה מהם. לך תעזור להם, לך תסייע להם. מר להם, תוציא להם את המרור. ואחרי המרור, כורך. מה זה הכורך? מה זה הכורך? מה זה הקריחה? מה שומר על הספר? אז מה זה הכורך? הכורך זה העטיפה, זה השמירה. אומר מיד, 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 אחרי מרור שהוצאת מאדם את המרור, מי שמוציא מר מאחרים, הקדוש ברוך הוא שומר עליו. איך אומרת הגמרא? מי שמסעיע לחברו, הקדוש ברוך הוא מסעיע לו. אני אשמור עליך, אני אקרוך אותך. אחרי שאני קורך אותך, שולחן עורך. מה זה שולחן עורך? מה כתוב? מה כתוב שולחן עורך? תערוך לפניי שולחן נגד צורריי. דישנת בשמו של כסר ורח, טוב, אחרי זה דרגונים, כלומר חיי. אומר שולחן עורך, זה אחרי שאני שומר אותך, אני גם עורך לך שולחן. אחרי שאני עורך לך שולחן, שתדע, יש צפון. מה זה צפון? מצפון תצא הרעה. משם יבוא המשיח. אתה עכשיו יושב על השולחן, ואתה השתבח שמו לעד, אחרי שאתה שמור והכל, דע לך, עתיד מצפון לצאת הרעה, ו... אחר כך כתוב לנו ברך, שבעצם הרעה, מה זה רע? אין רעה אלא טובה. כשם שאדם מברך על הטובה, כך יברך על הרעה. מה אמרנו? צפון ברך. אתה עכשיו רואה מהצפון, אסרלה, אינשאללה, אינשאללה, ואללה ותאללה, אתה רואה את זה צפון, משם תצא הרעה? לא! שתצא מהצפון הרעה, דע לך, זה הברך, זה הברכה. כי עכשיו יבוא הגאולה. ואז שתבוא הגאולה, אתה תקרא הלל, ואחרי הלל
נרצה, ושאדם מסיים את הנרצה, מה אומר בסוף בנרצה? מה אנחנו אומרים? לשנה הבאה בירושלים הבנויה. שכל יהודי צריך לחכות לירושלים הבנויה. מה זה שנה הבאה? מה הבא? עכשיו כמו שאתי שנה הבאה? לא, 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 צדיק שלי. לא, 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 שנה הבאה זה כבר יום למחרת אל הסדר. שישר מוצא שבת כבר יכולים להיגאל. בסדר? זה לקדוש ברוך הוא.